ואחרי זה הילד של אורנה סיגל מתערב. מלחמה, WWE. יופי, ממשיך המלחמה. Thank you very much. אומייגאד, כדאי לברוח. הוא מגלה לאנשים. ועכשיו הוא צועק עליה, ופום, הוא בדרך להרפיץ. WWE ביוטיוב רק היום. תיכנסו ותראו את זה. יוטיוב סבתא נגד מפקח בן אדם. אני לא אומרת שזה מותר, אבל אני אומרת שלפעמים זה הולך להיות ויראלי ליוטיוב. כאן אנשים נכנסים וסבתא רבה והיא די מתקרבת עם מוזר, אבל לא משנה, יאללה בואי. תפסיק להיות חוכמולוג. מה? זה רק ליוטיוב. סרטון, יאללה בערב, הולד בסרטון חדשות. היום אנחנו הולכים לעשות WWF, סבתא שלי נגד מפקח בן אדם ששומר על אנשים, לא יודע. הוא נראה לי מתאמן, אז כדאי לנו לברוח. קבלו W. עוד שני קמי אגב. זה שהשמש יוצאת לדקה. חדשות מדברות. WW נגד סבתא נגד מפקח. בואו נראה מי... אני בסך הכל רוצה לעבור עם הנכדים. הוא אחראי. ידעתם שהוא המנהל? יואו. אני אחזיק אותו ביד. יאללה. הגוגלת הזה שלי. טוב. איזה ריב. הוא עושה את העבודה שלו. הוא עושה את העבודה שלו? הכל טוב. WWE מפקח נגד סבתא אישי, איזה כיף. שלום. מלך. טוב, זה המלך, הוא בא אחרי סבתא שלי, אינני יודע. נראה לי שיתבעו את סבתא על 10,000 שקל עכשיו. קאט, יופי. ואל תשכחו לעשות לי סאב ולייק אם לא עדיין ראיתם את הסרטון הזה. את הסרטון הכי ויראלי ליוטיוב. ביי. טוב, אני הולך לשלוח את זה ליוטיוב. אני הולך לראות את זה לחברים שלי. אז אם חבר שלי רואה את זה, אז כל הכבוד לו. שלום. ואתה, סבתא, לב מניח את הקורקינט. בטעות. לא נורא. כן נורא מאוד. לב, נו. כסף, איפה נע? איזה כסף? אמא שלך כסף אני אשמח. אני גם, לי נקע מגב. רגע, איפה סבתא? אני רוצה לשלוח את זה. איפה? יופי! ועוד סרטון ינקח של סבתא וריב עם מפקח. אם אתם רוצים עוד ריבים של סבתא שלי ואנשים, תעשו לייק וסאבסקרייב. ביי! החביב איתן.